שאדם מעריך מצוות, אשרי איש ירא את אדוני ובמצוותיו חפץ מאוד. לא רק עושה מצוות, חפץ במצוות. אשרי איש. שואלים חז"ל, אשרי איש ולא אשרי אישה? שוביניסטים? עוד פעם, רק איש. מה עם אישה? אנחנו לא בתמונה? מה, בגלל שיש לנו קוקו? לא, גבר. מה, בגלל שאני עם חצאית? לא. אשרי איש ולא אשרי אישה, אומרים חז"ל, אשרי איש, מישהו בעודו איש, שהוא יצרו בתוקפו, כל יצרו נמצא בתוקפו, הוא צעיר וקשה לו והוא נלחם, אשרי, בשמיים צועקים לו אשריך, הקדוש ברוך הוא מתפאר בך. אם אדם היה רואה מה מצווה שלו עושה למעלה, מי היה מפסיק לחגוג בעולם הזה לעשות מצוות? מי לא היה מאושר ורוקד כל היום ממצווה אחת? הגמרא אומרת במסכת ברכות שהיה חכם אחד שאמר על אח, אמר על אח שלו שהוא חסיד קדוש, שביום שהוא זוכה להתפלל בנץ החמה ולהסמיך גאולה לתפילה, וואו וואו, לא פסיק חוכה מפו מכמול כל היום, הוא לא מפסיק לחייך כל היום. אבל אל תמלא, אל תמלא, אתם יודעים מה זה עכשיו? כולם פה צריכים ללכת על האוויר. וואלה, ישבתי כל הלילה בשבועות, קראתי תיקון, שמעתי זה, בבוקר שחרי קריאת התורה, וואלה. לא, אכלתי עוגת גבינה. אכלת עוגת גבינה. וואלה, אתה יודע מה עשית? אתה קולט? מה נשאר מהעוגה? עוגה, עוגה, במגן נחוגה. נו, הלאה, מה הלאה? לא, עוגה. עוד עוגה, פחות עוגה, עוד טרה, עוד קוטל. מה נהיה מזה? אכלתי גבינת חלומי. אתה כולך בחלומות כל החיים שלך. חלומי, מה חלומי? מה נשאר משם? חלומי, עוד חלום אחד. אז קיימת מצוות, זה נשאר לך לנצח. רדוף אחרי התורה, בן אדם. למה תדאג על הדמים ולא תדאג על הימים? כי הדמים אינם עוזרים והימים אינם חוזרים. עסוק בתורה ובמצוות כי הם לעד עומדים. תחשוב על זה. הלו, זה משהו נצחי, זה משהו שיש לך עכשיו את ההזדמנות ואחר כך אין. תנצל את זה, תנצל את היכל המלך, תנצל את האוצר שאתה נמצא בו רק להתכופף ולהרים ולהיות שמח. אבל אתה לא מבין להעריך, למה? כי אתה לא מתבונן. רבותיי, אחד המכות הכי גדולות של האדם זה מצוות אנשים מלומדה, הרגל. יאללה, נו, כל יום אותו תפילה, אותו ריטואל קבוע. אללה, מה עם החזן פה? תקתק אותה, תשחרר אותנו, נו, באמא שלך, תשחרר אותנו. מה לעשות, הוא חייב להתפלל, למה? אם לא יהיה לו בלגן למעלה בשמיים, אולי יורידו לו במשכורת, לך תדע, הוא לא רוצה להסתבך. אז הוא בא להתפלל כי הוא מפחד שלא ילך לו מהמשכורת, שלא יהיה לו בעיה באוטו, לך תדע, מכונת כביסה פתאום יתקע גרב בתוך המסנה, לך תדע מה ילך שם. מי צריך? אז בוא נתפלל. תגיד לי, אתה רציני, אתה מבין מה זה קשר בין אדם לבין בורא? תפילה!